שלום חברים, הפעם נדבר על אחד הפחדים שיש לאנשים שבאים לטפל באחרים. אנשים שבאים לטפל באחרים, לעץ לאחרים, רוצים לצאת לדרך של טיפול, הדרכה, הוראה, ייעוץ, מה שזה לא יהיה, על אחד הפחדים שלהם. אז אחד הפחדים אולי הגדולים ביותר של בן אדם שרוצה לחלק עצות לאחרים, רוצה להדריך אחרים, רוצה ללמד אחרים, רוצה להיות גורו, קואוצ'ר, מנטור, מה שזה לא יהיה, אחד הפחדים הכי גדולים שלו זה שהוא יגיד דברים לא נכונים. בן אדם טיפש, בן אדם שהוא טיפש, הוא חושב שכל מה שהוא אומר זה נכון, אז הוא הולך ומספר את השטויות שלו. אבל בן אדם שהוא טיפה ישר, אז הוא אומר לעצמו, איך אני יודע שמה שאני אומר זה נכון? אולי אני אגיד היום דברים שבעוד שנה, שנתיים, שלוש, עשר שנים אני אגלה שהם לא נכונים. אולי הדברים הכי חכמים שאני חושב היום שהם נכונים, אולי בעתיד אני אגלה שהם לא נכונים. ולכן אחת החרדות הכי גדולות של אנשים שבאים להתעסק בתחום הטיפול זה שהם מפחדים להגיד דברים לא נכונים. בן אדם מפחד לומר דברים לא נכונים, מפחד לטעות. עכשיו איך להתמודד עם זה? יש הרבה דרכים. הרבה דרכים, לא ניכנס כרגע, אבל כרגע ניכנס למשהו אחר. מה שצריך לדעת זה שבן אדם שהולך לטפל באחרים, יש משהו יותר גרוע שיכול לקרות לו מאשר שהוא יגיד דבר לא נכון. יש משהו יותר גרוע. זאת אומרת, אם אתה בא לטפל באחרים, אם אתה בא לכתוב ספר, הדרכה, ייעוץ, ללמד אנשים דברים, יש משהו יותר גרוע שיכול לקרות לך מאשר שתגיד דבר לא נכון. הדבר היותר גרוע שיכול לקרות לך זה שאתה תגיד משהו ושאתה תחשוב שהוא נכון. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. אם אתה אומר משהו לאנשים ואתה חושב לעצמך, אולי מה שאני אומר זה לא נכון, מצבך טוב. אם אתה תלמד אנשים דברים ואתה תחלק עצות לאנשים, ואנשים ימחאו לך כפיים, ואנשים יעשו לך לייקים, אנשים יגידו לך, אתה לא יודע איך הצלת אותי, אתה לא יודע איך עזרת לי, הצלת לי את החיים, אתה שינית לי את החיים, זאת הסכנה האמיתית, שהדברים האלה יכולים לגרום לך לחשוב שמה שאתה אומר זה נכון. כי כל מה שאתה אומר, כל מה שתאמר, וכל מה שאמרת שיאמר, שתאמר, שיאמרו, שיאמר, הכל לא נכון. מה הכוונה הזאת? שום דבר, שום מידע שאנחנו מעבירים, הוא לא נכון באופן מוחלט. שום מידע. אפילו זה שאנחנו מבדילים בין יש לאין. יש משהו, אין משהו. גם זה, מי אמר שזה נכון? מי אמר שיש הבדל בין יש לאין? ואני לא אכנס לזה כרגע. מה שאני בעצם אומר זה שהסכנה הכי גדולה של בן אדם שהולך ללמד אחרים היא, זה לא שבעתיד יגלו שמה שאמרת לא נכון. זה שאתה בטעות, בגלל שיש אספסוף של אנשים אהבלים, שהם חושבים שהם חכמים, בגלל שיש אספסוף של אנשים שימחאו לך כפיים, והספסוף של משוגעים שעשו לך לייקים, והספסוף של אנשים שיגידו לך, הצלת לנו את החיים, אז הדברים האלה יכולים לגרום לך בטעות להתחיל לחשוב שמה שאתה אומר זה באמת נכון. וזאת הסכנה האמיתית, הסכנה האמיתית של מטפל, הסכנה האמיתית של גורו, הסכנה האמיתית של מישהו שמלמד אחרים היא, שהוא בטעות התחיל להאמין שמה שהוא אומר זה באמת נכון. זאת הסכנה, אין סכנה גדולה מזאת. אני לדוגמה בספר שלי להיות אלוהים בהתחלה, כתוב כל מה שאני אומר לך בספר גם ההפך שלו נכון. אל תאמין לשום מילה שאני אומר, כל מה שאני אומר ההפך שלו נכון באותה מידה. תחקור כל דבר, תבדוק כל דבר. יש משפט ברבי נחמן שאומר שכבוד זה סכנת נפשות. בן אדם שהולך להיות מורה ללמד אחרים, הוא מסכן את עצמו סכנת נפשות. כי ברגע שבן אדם מקבל כבוד, הוא עוד בטעות יכול להאמין שהוא משהו. וכשאתה תאמין שאתה משהו, כל הצרות התחילו לקרות. כאשר בן אדם, אני אתן דוגמה קטנה. נגיד בן אדם הולך ומלמד אנשים אחרים איך להרגיש טוב. עד כאן הכל נשמע סבבה. ואני אתן דוגמה נוספת, נגיד שהוא, בוא ניקח דוגמה ספציפית, נגיד שאנשים מפחדים מאיזה משהו, והוא מלמד אנשים איך לא לפחד מהמשהו הזה. ונניח שאנשים עושים לו לייקים ותודה רבה, ואתה לא יודע כמה עזרת לי, ואתה לא יודע כמה מה שאמרת זה נכון, ואתה לא יודע כמה אתה חכם, ואתה לא יודע זה ואתה לא יודע זה. אז לכאורה, הוא עשה טוב, נכון? כי אנשים פחדו ממשהו. הוא לימד אותם, נתן להם שיטה איך לא לפחד. הם לא מפחדים. הם עשו לו לייקים, הודו לו, אז הכל סבבה, נכון? אז זהו שלו, זה הדבר הכי גרוע בעולם. כאשר בן אדם מלמד אנשים אחרים לא לפחד, הוא צריך לזכור ב-100% מהזמן, שמי אמר בכלל שלפחד זה רע? מי אמר בכלל שיש הבדל בין לפחד ללא לפחד?
מי אמר את זה? כל העולם הזה זה בית משוגעים אחד גדול, וכולם מעמידים פנים. ובתוך המשחק הזה שכולם מעמידים פנים, אז מעמידים פנים שיש טוב, ומעמידים פנים שיש רע, ומעמידים פנים שבורחים מהרע, מעמידים פנים שרודפים אחרי הטוב, ואז עושים משחק. בוא נשחק משחק כאילו רע לך, בוא נשחק משחק כאילו אין לך בחירה, בוא נשחק משחק כאילו המציאות נגד רצונך, ועכשיו בוא נציל אותך מהפחדים שיש לך. זאת חשיבה נכונה. זאת אומרת, כאשר בן אדם בא אליך ואומר לך שלום יש לי פחד, ואתה זוכר שמי אמר בכלל שפחד זה רע, מי אמר בכלל שיש לו בחירה, מי אמר בכלל שזה בן אדם, מי אמר בכלל שזה משנה, מי אמר בכלל שיש הבדל, מי אמר שפה, מי אמר ששם, אולי זה בכלל אלוהים שמתחפש לבן אדם ומספר סיפור שהחיים שלו קשים, הוא בכלל אלוהים, הוא עושה את כל זה כרגע בכלל. מי אמר בכלל את כל הסיפורים שבן אדם מספר לעצמו? אם בן אדם זוכר את כל זה כל הזמן, 100% מהזמן, ועכשיו הוא משחק משחק, בוא נשחק משחק שאני עוזר לך לא להיות בחרדה. בסדר, בוא נשחק משחק, זה רק משחק. אבל הסכנה הכי גדולה של בן אדם שמטפל באנשים אחרים, שהוא יכול באמת להאמין שזה לא בסדר להרגיש רע. הרי בן אדם עוזר לאנשים אחרים, מה עוזר להם? לא להרגיש רע. אז הסכנה היא שהוא בטעות יכול לחשוב שזה באמת רע להרגיש רע, שבאמת אסור להרגיש רע, שבאמת יש הבדל בין טוב לרע. זה הסכנה הכי גדולה. כי לעזור לאחרים זה לתת עצות יחסיות, והסכנה הכי גדולה זה שבן אדם בטעות יחשוב שהעצות היחסיות שלו נכונות באופן מוחלט. זאת הסכנה שאין גדולה ממנה. בקיצור חברים, אם אתם מרגישים צורך להציל את העולם, לעזור לאחרים, אם גיליתם את האור ואתם רוצים לעזור גם לאחרים, האמת האמיתית היא שאתם צריכים ללכת לקבל טיפול ולא באמת לעזור לאף אחד, לכו תסגרו את עצמכם בבית ותמשיכו להתבונן פנימה. כי התפיסה שאומרת שצריך להציל את העולם, זה תפיסה מעוותת. אלוהים לדוגמה, הוא כל יכול. הוא לא רוצה להציל את העולם. אם היה רוצה, הוא עושה ככה, ויש עולם חדש. אוקיי? מהתפיסה של אלוהים, הוא, כל מה שקורה, כרגע הוא רוצה את זה. כאשר בן אדם יגיע לתפיסה, שכל מה שקורה בעולם זה כרצונו ב-100% והכל מושלם ב-100% בשלמות שאין שלמות גדולה ממנה, זאת אומרת שזה לא שזה מושלם ויש יותר מושלם, לא, אין יותר מושלם, ועכשיו הוא רוצה לעזור לאחרים למרות שהכל מושלם ב-100%, אז מותר לו לעזור לאחרים. עד אז הוא לא באמת ראוי לעזור לאחרים. עוד פעם, אם בן אדם חושב שהמציאות לא מושלמת, הוא בא לעזור לאחרים, הוא מסתכן בכך שהוא באמת יכול, הוא באמת מחזק אצל עצמו את האמונה שהמציאות לא מושלמת. מי כן ראוי לעזור לאחרים? בן אדם שחושב שהמציאות מושלמת ב-100%, שאין שום אפשרות שהיא תהיה יותר מושלמת, בכל זאת הוא הולך לעזור לאחרים. זה בן אדם שיכול לעזור לאחרים. אבל שימו לב לדבר הבא. כל בן אדם שחושב שהוא באמת כזה, שהוא אומר, כן, מה זאת אומרת? אני חושב שהמציאות מושלמת ב-100%, בכל זאת אני עזור לאחרים. כל בן אדם שהוא חושב שהוא כזה, שיענה על השאלה הבאה. אם המציאות מושלמת באמת ב-100%, למה אתה רוצה לעזור לאחרים? וכל סיבה שהוא ייתן, כל סיבה שהבן אדם הזה ייתן, כי זה משחק ולמה אתה רוצה לשחק, כי אני רוצה לעשות טוב ולמה אתה רוצה לעשות טוב, אם הכל מושלם ב-100%, אם אין הבדל בין יש לאין, אז למה אתה רוצה לעזור לאחרים? למה אתה רוצה לעשות משהו בכלל? אם אין לך תשובה לשאלה הזאת, אתה לא באמת הגעת לשלמות ואתה לא באמת מתאים לעזור לאחרים. כי רק אלוהים יודע למה הוא באמת ברא את העולם. יש סביבנו המון משוגעים שאלוהים ברא את העולם בגלל זה, אלוהים ברא את העולם בגלל זה, אבל זה כל חרטה. אלוהים לא כפוף לסיבות. מבחינתו של אלוהים הכל מושלם, הוא יכל לא לברוא את העולם והכל יהיה מושלם באותה מידה. אז למה אלוהים ברא את העולם אם הכל היה מושלם? למה? כי הוא רצה זה, אבל למה? הכל היה מושלם גם קודם, גם בלי זה מושלם. מושלם זה מושלם, מושלם פירושו שאין אפשרות לשפר, אין אופציה ליותר טוב, אין אופציה לשיפור. אם יש אופציה לשפר, זה לא מושלם. מושלם בשלמות שאין שלמות אחרי, אין אפשרות שיהיה יותר מושלם מזה. אז אם הכל מושלם, למה הוא ברא את העולם? רק אלוהים יודע את התשובה לזה. וכשאתה תדע את התשובה למה אלוהים ברא את העולם למרות שהכל מושלם, שזה לא הגיוני. אם הכל מושלם, אם אין שום חיסרון, לא הגיוני לעשות משהו. אין בזה שום היגיון בשום צורה. שום היגיון בשום צורה אין בזה. בשום היגיון, זה לא בשביל לגלות את מלכותו, הוא לא צריך לגלות את מלכותו, זה לא בשביל לעשות טוב, הוא לא צריך לעשות טוב. הכל חרטות מרץ החרטות, אלוהים הכל מושלם אצלו, הוא לא צריך כלום בשום דבר, הוא לא צריך שום דבר בשום נושא, אז למה הוא עשה בכל זאת? מי שתהיה לו תשובה לשאלה הזאת, הוא ורק הוא יכול באמת לטפל באחריהם.
ולכן יש משפט של רבי נחמן שאומר שבן אדם שאין לו אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה, לפעמים הוא חושב שהוא מרחם על אנשים והוא רוצה להנהיג את העם, אבל האמת היא שהוא רודף אחרי הכבוד. זאת אומרת, בן אדם שהוא הופך להיות גורו, והוא עדיין לא יודע למה באמת אלוהים, אם הכל מושלם אצלו, למה הוא ברא את העולם? למה, מה ההיגיון בזה? מישהו שאין לו תשובה לשאלה הזאת, כל שכן בן אדם שחושב באמת שהוא צריך להציל אחרים, אז הבן אדם הזה לא באמת בא לעזור לאחרים, הוא בן אדם שהוא מחפש כבוד, והוא רוצה שיכבדו אותו, הוא רוצה שיאהבו אותו, הוא רוצה שיכבדו אותו, הוא רוצה כל מיני קשקושים. ולכן חברים, בקיצור, תחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, ובוא לפני כן ניתן לו פרספקטיבה, ואם בן אדם רוצה לדעת, אז למה באמת אלוהים ברא את העולם? למה באמת מכלום נהיה משהו? למה באמת מאין סוף נהיה צמצום? למה? מה ההיגיון בזה? איך זה יכול להיות בכלל? הדרך היחידה לדעת את זה, היא אך ורק אם אתה בעצמך תהיה אלוהים. כשאתה תהיה אלוהים אתה תדע, עד אז אתה לא תדע. וכן, יש אפשרות להיות אלוהים. יש אפשרות להיות אלוהים. כל בן אדם יכול להיות אלוהים, אתה כבר אלוהים. כל בן אדם יכול להיות אלוהים על מלא, ולדעת את התשובה. אבל זה צריך, אפשר, אני יכול לתת על זה הרבה הסברים, אבל בסופו של דבר אתה צריך להיות אלוהים, ואם תהיה אלוהים אתה תדע, ואם לא, אתה רק תדבר על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב חרדת מטפלים, שזה בעצם מדבר על אנשים שרוצים לעסוק בטיפול ומפחדים. זה מדבר על לגבי איך לא לפחד לטפל באחרים. לכתוב נושא של מנהיג, מנהיגות, מי ראוי להנהיג, רצון להציל אחרים, אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה, למה אלוהים ברא את העולם, סכנה במנהיגות, כל מיני דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.